תפסיקו לשתות מים, זה הורס לכם את החיטוב. הנה 7 סיבות למה חתכתי מים לגמרי מהתזונה שלי וכדאי שגם אתם. 1. המחיר. ליטר של מים מהברז עולה פחות מאגורה. שאלתם את עצמכם, למה זה כזה זול? מה דוחפים לזה כדי להוריד את המחיר? 2. 0 סיבים תזונתיים. 3. אין בזה חלבון, רבותיי. מים לא בונים שריר. 4. זה ממכר, אתה שותה כוס, ואז ישר בא לך עוד אחת. 5. מים זה מוצר למקלחת, ואם זה חומר שאמור ללקות לכלוך מבחוץ, אז למה שנכניס לתוך הגוף שלנו משהו שמיועד לשימוש חיצוני? 6. אין איזה טעם. למה שאני אשתה משהו שלא מגיע בטעמי פירות מתוקים? 7. יש הנחה מדעית ששני שליש מהגוף שלנו הם מים, אז למה אנחנו, אם אנחנו כבר מפוצצים במים, למה להוסיף עוד? ורק נוסיף שמים פתוחים לקבל זיהומים, אין להם קריפה שמגנה עליהם בשונה מפירות. אז בואו נקבל את הנוזלים שלנו מפירות עסיסיים כמו מלון ותפוז. בקיצור, תחסכו לכם את הקלוריות הריקות האלו, אני כבר חודשיים נקי ממים, אני רואה את ההוצאות בחיטוב. עד כאן היום, נתראה בפעם הבאה, יאללה ביי.